בנות, אנחנו היום עוד פעם בווידאו נוסף בקטגוריה של מלחמת המוצרים, והפעם המלחמה תהיה בין פריימר עיניים של אופרה לבין פריימר עיניים של אורבן דיקי. אז ככה, שניהם מצוינים. אני לא יכולה להגיד שאחד גרוע והשני מעולה, הם שניהם טובים. מבחינתי המנצח הוא כן הפריימר של אורבן דיקי, מהסיבה הפשוטה שהוא יבש יותר. האינדיקציה שלי לטוב ופחות טוב זה בגלל שאני הולכת עם אייליינר כל יום, אז במשך היום נוצר פה סימון קטן כזה של האייליינר. אז עם זה, עם הפריימר עיניים של אופרה, יש טיפה יותר סימן, ועם הפריימר של אורבן דיקי יש הרבה פחות. הוא יותר יבש, ולכן הוא יותר שומר על הצללית או על האייליינר, לא משנה מה. אז מבחינתי הוא המנצח. אבל באמת הם שניהם מאוד מוצלחים. הפריימר של אורבן דיקי, סליחה, מגיע בגודל 3.7 מיליליטר, כאילו זה קטנצ'יק, ועולה $20, זאת אומרת בערך 70 שקלים. והפריימר של אופרה זה לא אריזה רגילה, בדרך כלל הוא נראה יותר כמו ליפ גלוס. לצערי אני לא יודעת כמה מיליליטר יש שם, לדעתי יותר מזה. אז הוא עולה 118 שקלים. אז כמובן יש הבדל, אבל גם יש הבדל בגודל, כי זה יותר גדול. מצד שני ממש משתמשים בקצת, אז זה לא נורא. בכל מקרה, אז המנצח שלי, מובן מאליו שזה אורבן דיקי. הוא מנצח אבל בקצת, נגיד אם הוא מקבל 10, אז הפריימר של אופרה מקבל 9, אז זה לא נוראי. זהו, אז נתראה בווידאו מוצרים הבא. אם יש לכם איזשהו מוצר שאתם רוצות שאני אבדוק, אז תכתבו לי. ואם אהבתם את הווידאו, תשתפו אותו ותשאירו לי תגובות. נתראה בווידאו הבא. ביי! How would you like to spend the weekend in Havana? How would you like to see the Caribbean